ערב טוב צופים יקרים. צוגה חדשה במוזיאון במרכז מורשת יהדות בבל. כלי נגינה מבגדד וסיפורם של המוזיקאים היהודים ותרומתם המשמעותית למוזיקה הערבית בבגדד ובעולם הערבי. הצוגה התאפשרה הודות לתרומתו של האומן עודד הלחמי להנצחת הוריו. רבים הגיעו לחגוג ולהשתתף בשמחת המילים והמנגינה. צפייה נעימה. איסוף כלים, גם של כלי מוזיקה ובכלל של פריטים שהובאו מעיראק, הוא תהליך מאוד מאוד ארוך. לא תמיד אנחנו מגיעים לפריטים שאנחנו רוצים, וכשאנחנו מגיעים אליהם, לפעמים יש רגשות סינדימנטליים לכלים עצמם ולחפצים, כמו במקרה שלנו. אנחנו מדברים על כלי נגינה ששימשו את הנגנים המחוננים שהיו בעיראק, והמשפחות שלהם בעצם שמרו על הכלים האלה, ובאמת מאוד מאוד, הכלי היה מאוד מאוד חשוב להם, בעצם זה היה הקשר שלהם עם האב, עם האב המשפחה. והתהליך הזה הוא ארוך, לקח את השנים של אמון ושל הבנה וגם של הרבה סבלנות של התורמים להבין שהתערוכה הזו תתקיים. וזה ייקח את הזמן, והתורמים גילו המון סבלנות ועם המון ציפייה לרגע הזה באמת אחרי כל כך הרבה שנים להוציא את הכלים האלה ולהציג אותם. ואני רוצה בהקשר הזה מאוד מאוד חשוב לי להודות לאישה יקרה שעמדה באמת בכל הנושא של איסוף החפצים והקשר הדוק שהיה לה עם האמנים עצמם, וזו רות אתר. מבין בוני המוזיאון, מי שהקים את מחלקת ההדרכה, והייתה התחקירנית הראשית של כל הנושא של המוזיקה וכלי הנגינה, זיכרונה לברכה, ואני מאוד מאוד גאה לתת לה את הקרדיט הזה ביום חגיגי. המוזיקאים היהודים, ובאמת זה הייחוד שלהם, הם נחשבו למחוננים לא רק בקרב בני הקהילה היהודית, כי אם בכל החברה בעיראק. והמעמד שלהם היה מאוד מאוד חזק. הם בעצם היו המובילים בתחום של המוזיקה, גם במוזיקה המסורתית וגם במוזיקה החדשה המודרנית. וזה, אנחנו רואים את האהדה היום שקמה לתחייה מחדש בשנים האחרונות בעיראק ובכלל בארצות המזרח. העוד הזה היה שייך לאבי זכרונו לברכה ששמו כדורי בסון, ובזה הוא התחיל לעבוד גם כן בארץ עם הלהקות ועבד איתו. אחר כך אנחנו גם כן ניצלנו את זה והיינו שרים איתו, וכולנו זמרים ורוקדים ושרים. הגיע הזמן שזכרונו לברכה הלך, וזה נשאר עוד, ורצינו להשאיר את זה אצלנו בבית. מאחר ואחר כך כל אחד רצה את זה, וכל אחד רצה לקחת את זה לאיזשהו מקום. בסוף החלטנו, כל המשפחה, שאת כל הכלים שעבד איתם, עם כל המשפחה, האחים שלו, אנחנו נתרום את זה למוזיאון של עולי בבל. וככה זה הגיע. אחר כך הייתה פה רות, זכרונה לברכה, אני עכשיו שמעתי וזה כואב מאוד. רות אתר. היא הייתה בקשר איתנו והיא עשתה כתבה מאוד גדולה, והייתה באה כל הזמן מראיינת איך עבד. מי עשה את העוד? את יודעת שהוא היה הולך לנגר ומכין את כל הפלטפורמה הזאת שלו, והוא עשה את זה לבד. Thank you.
הסטודנט הוא בניו יורק, הוא מוסד, הוא לא אדם יחיד, הוא מוסד עצמו. והוא חלק מהמורשת, רוחה של המורשת. אני מאוד שמח לראות אותו היום גם שמח, הוא שמח, והוא חלק מאיתנו כולנו. אז רואים אותו בכל מקום, יש לנו בחוץ שלו, כיכר המורשת. בכיכר, כיכר המורשת, גם זו תרומה שלו. ואנחנו שמחים לראות אותו ומאחלים לו טוב 119 שנים. לא 120, 119. באמת הגיע קהל רב, קהל מאוד מכובד, חברים יקרים שבאמת הם מלווים אותנו כל הזמן וכל שנה משלמים את המאה שקל בשביל חבר ונמצאים כאן. ואנחנו הקמנו את התערוכה הזו בתרומתו של מר עודד הלחמי, איש יקר. איש יקר שעוזר לנו גם פה בארץ וגם בחוץ לארץ. הוא הקים בתרומתו את התערוכה הזו ועוד היד נטויה, כיוון שיש כל כך הרבה, אני חושב שהוא צילם בנושא המוזיקה כל כך הרבה דברים שבאמת הוא יכול לעשות אחר כך אולפן גדול מאוד בארכיון של המוזיקה, והוא אוהב את זה. אני שמח, גאה בערב הזה שאנחנו פותחים את התצוגה על המוזיקה, שכמו שאמר יגאל, נתרמה על ידי עודד הלחמי. ואני אפשר לך להתקרבים לו. חוב, הוא היה בסבלנות, חיכה 15, לא יודע כמה, 15 שנים חיכית? משהו כזה? מגיע לך בר מצווה. לא עושה שם. על מה עושה לנו עודד? עודד הוא לא רק שהוא תואם לנו, הוא מטריד בשבילנו, הוא הקים לנו בניו יורק את הארגון של American Friends of the Babylonian Jewry Heritage Museum, ודרכו אנחנו מקבלים תרומות מארצות הברית, תרומות מוכרות למס, והכל, הכל מגיע לכאן, 100% מהתרומות מגיעות לכאן, גוש אחד, כל ההוצאות הוא משלם, גוש אחד לא יוצא שם, דואר, טלפונים, בנקים, הכל, עורכי הדין, הכל, ואנחנו את הכל נטו מקבלים כאן, באמת, צריך רק להודות לאדם הנפלא הזה על מה שהוא עושה בשבילנו. שלושה מאוד לעשות. אז מחכה לנו תוכנית אומנותית, אני לא ארחיב, אני רק עוד מילה אחת אומר על מה שאמר יגאל, שאנחנו הזמנו את כל החברים שתורמים 100 שקל לאגודה, אפשר לעשות יותר מ-100 שקל, לא? אפשר גם לתרום יותר ממאה, אנחנו נקבל גם את זה. זה מתחיל במאה, זאת תקנו. אז תזכרו שאנחנו מתקיימים רק מתרומות. אין לנו כספים מהעבר, אנחנו רק מתרומות מתקיימים. כל מה שאתם רואים כאן, כל התחזוקה של מה ש... וכל שאנחנו בונים יותר, אנחנו צריכים לתחזק יותר, כמו שאתם יודעים. מרבה נכסים, מרבה דאגה. אבל אני שמח לעבוד את הנכסים האלה. אבל תתחשבו במה שאמרתי, אני פונה לכם. ואני לא רוצה להרחיב על חשבון האורחים שיש להם הרבה הרבה מה לומר, אז אני שוב רוצה להודות לעודד ולכם שבאתם לכם. תודה.
טוב לכולם. עד עכשיו דיברתם על כסף ואני אתחיל לדבר על זהב. מכיוון שהתערוכה שלנו היום, התערוכה שהייתה, היא תערוכה מאוד אופטימית. עודד מצייר ומפסל, ושהוא מציג את החנוכיות שלו, הוא לא מציג פרטים של יודאיקה. הוא לא רוצה שנזכר ביוונים ולא רוצה שנגיד שבאנו חושך לגרש, הוא מדבר על אור. והאולם שעודד תרם, אולם המוזיקה, מזכיר לי תמיד את הסיפור על אותו חתול שרודף אחרי העכבר, והעכבר מוצא מחילה והוא מסתתר בה, ושהוא בתוך המחילה העכבר שומע פתאום קול של נביחה. והוא אומר, אם שמעתי קול של נביחה, בטוח שיש בחוץ כלב. הוא יוצא מתוך המחילה שלו, מותח את הזרועות, פותח את העיניים, ומולו עומד החתול. אני יודע, הוא אומר לו בקול הכי עצוב בעולם, שאתה עוד 10 דקות תהפוך אותי לארוחת הערב שלך, אבל תסביר לי איך אני שמעתי קול של נביחה. והחתול מחייך ואומר לו, היום בלי שתי שפות קשה להסתדר. האנשים שיושבים פה יודעים שהמוזיקה היא אולי אפילו השפה הראשונה של יהודי עיראק. הם יודעים שכל התזמורות בעיראק הם תזמורות שרוב הנגנים שבהם היו נגנים יהודים, ויושבים איתנו פה נגנים נפלאים, ויושב יאיר ששחזר חלק מהדברים שעשו אותם נגנים, ואי אפשר להגיד את המילה יהודי עיראק מבלי להזכיר את התפקיד הגדול של המוזיקה. והמוזיאון הזה הוא מוזיאון יפהפה, והאורחים הנכבדים שלי היום היו האחיינים שלי, ילדים שבאו לפה בפעם הראשונה, והם הסתובבו במקומות שההורים שלהם ואנחנו סיפרנו להם מה קורה, והם הסתכלו והם שאלו אותי את שמות הכלים, ואני מתכוון לנועם ואני מתכוון לגיא, ואמרנו להם זה קנון וזה עוד וזה ככה, ופתאום ראיתי איך הדברים שאנחנו רואים אותם כמובנים מאליהם פוקחים להם את העיניים. פתאום אנחנו מבינים שאתה אומר יהודי עיראק, אתה אחד משמות המשפחה זה המוזיקה. והתרומה של עודד למוזיאון הזה היא לא רק תרומה של כסף, שאומר הנה אני מציף פה וטרינות שיש בהם כלים, היא תרומה שיש לה גם רצון להגיד אני האומן, אני בונה הקשרים, הגשר שבין מזרח למערב, שבין בגדד לניו יורק דרך ירושלים, מראה לכם עכשיו את אבות המזון שלכם. מראה לכם עכשיו את הכלים שעליהם ניגנו היהודים בתזמורות, גם היהודיות וגם בתזמורות של הערבים. אם אנחנו לא נשמור את זה, אף אחד לא ישמור על זה. כי זה ילך ויעלם, והמוזיאון בא להנציח ובא להזכיר, וזה מה שעודד עושה. אמיר ההס, כשביקשתי מסופרים כמו רוני סומק ואמירה ורוצה להזכיר אשתו של אחי מרים הלחמי מלונדון לתרום שיר לספר שילך לספרייה העיראקית בעיראק, אז היא שלחה לי הרבה שירים על רימונים, והיא תקרא אחד השירים שהיא כתבה. בבקשה. אבטיח על הסכין. בשוק התקווה התקווה מוכר האבטיחים ליד דוכנו צועק לכל העוברים ושבים, אדום ומתוק על הסכין, דבש אדום, אם לא אל תשלמו, זה על חשבוני, בואו לבדוק את האבטיחים שלי. את גברת, את אישה יפה, זה מתוק כמוך, יש בזה ויטמין A ו-C, מקור טוב לאשלגן, רק 2 שקל לקילו, בואי לבדוק על הסכין. אבטח לכם אותו, לא טוב, לא כסף, זה בזול. יאללה, בואו לקנות, לא נשאר הרבה, אני הולך הביתה, עכשיו 50% מחיר. קיץ, חם, מעל 45 מעלות, אין דבר טוב יותר מאשר אבטיח ומתוק עם גבינה מלוכה, פיתה עיראקית, ותה שעושה לחיים מתוק.
עבר לחצר, זה תרגום מאנגלית לעברית. לו היינו בבגדד, הייתי יוצק את פסליך בזהב. כך אמר האב לבנו. בנו זה כמובן עודד. שמש על הגגות הבוהקים, משב רוח בין ארבעים, חזיון תעתועים, יונים סובבות, סוללות ומתקפצות לקריאות מפריחי היונים. מביט לשמיים בנשימות קצובות, משחרר יונה יקרה, לאחר שבועות של אימונים, ומעבר לכלובי היונים, צלילי ערב מתקפצים, נערה ממלאת כדי מים, שיתקררו עם רדת הליל, אתה ואחיך הנרדמים מתחת לכוכבי ענק כמו היונים שאתה מאמן. בחלומך החצר רוחשת נשים יוצאות ובאות, זורמות כנהר, עורמות פיתות על ספסלים, ידיהן בקמח טבולות, יוצקות סמבוסה כנומולה באגוזים, והגדוליהן אותו מהתקות. ממלאות סמבוסק בתמרים ונועלות אותו במפתח המסומן בקוד סודי. השער נפתח לרווחה ואתה פנית אל מעבר לנהר המדבר. התעופפת אל מעבר לשמי אנגליה, שלגי קנדה, כדי לפצוח בריקוד עם ילדי התפוח הגדול, ניו יורק. שם שעון הרחובות העיר עולה עד לגורדי השחקים, כאשר פסלון כחול עמוק מאיר, מטיל צללים על רצפת העץ שאליה באת לנוח, לרקוד ולשבור את גבולות המרחב התקני. Yeah.
את השיר האחרון, שהוא נקרא מקום. כן, מקום. אני ארא בוואבה קדימה מוקדסת, ואזכר חוק ואלידי אל-מוטלב, ובית אהלי כבוואבה, מפתוחה ללג'מי מרחבם בהם. דאימן הונק נאס זאירין, סאקינין, עשין, ובאב אל-קלב غير مقفول ابدا مكان اني رؤي مكان شعر عتيق وقدوش بنذكر باهوه حبلتي متنت של הוריי وبيت משפחתי كشعر פתוח وبروخيم הבאים מקום שתמיד בו אנשים מבקרים, מתארחים וגרים, ודלת הלב לעולם לא ננעלת. חביב, חביב.